היי, הלוק היום הולך להיות לוק זוהר בהשראת מוצרי אייקוניק. אם אתן רוצות ללמוד איך להגיע ללוק הזוהר והגלמי שלי, תישארו איתי. אז בסרטון היום אני רוצה לעשות סקירה של מוצרי אייקוניק. כמו שהזכרתי בסרטון קודם, בשנה שנתיים האחרונות ממש התמכרתי למוצרי החברה. ופתאום הבנתי שצברתי מספיק מוצרים כדי לעשות מכולם לוק אחד שלם. בדרך כלל כשאני מתאפרת, אני משתמשת במוצר פה, מוצר שם, אני משלבת אחד, שניים מהמוצרים. היום אני אעשה באמת מראה איפור שכולו כמעט אייקוניק. אז בואו נתחיל. אז אני מתחילה עם הפריימר שלהם. זה הפריימר אנדרגלו, שהוא אמור לעשות לי בסיס זוהר. אייקוניק הולכים על מוצרים שהם באמת למראה שהם גלם, אז הכל בעצם הוא על בסיס זוהר וגלם, כמה שיותר מראה זה משובח. אוקיי, הנחתי את הבייס שלי. השלב הבא, מאחר ולאייקוניק אין קורקטור, אז אני אשתמש בקורקטור של אופרה, ואמבר, האהוב עליי. המוצר הבא שאני רוצה להראות לכם זה הטינט של אייקוניק. בעצם זה כמו כל מייקאפ רגיל. אני מתייחסת אליו גם כמו כל מייקאפ רגיל, תופחת אותו באותו אופן. מי שרוצה להשתמש עם האצבעות יכולה. טוב, הכיסוי שלו מבחינתי הוא לא מושלם כי הוא חצי שקוף. בעצם אני עדיין רואה את הפגמים באור ואני פחות אוהבת את זה. אני אדפח נקודתית איפה שאני צריכה עוד כיסוי, ננסה להשלים את החסר. לא יודעת, לא מתה עליו, אבל נמשיך ונראה איך זה יהיה בסיום. השלב הבא זה קונסילר. זה קונסילר שמיועד פשוט להערות. הוא לא מסתיר שום דבר, גוון שלו גוון בהיר. אני שם אותו בזוויות של העין. גם בזוויות של הפה. אז זה ליפטינג. שלב הבא, סומק בסטיק, שאני ממש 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 אוהבת אותו. יש לו גוון שהוא בין סומק לברונזר, זאת אומרת, הוא לא ממש ורדרד, הוא לא ממש חום, הוא באמצע. ויש לו עמידות ומרקם מהמם והוא יוצר גלו שחווה על הזמן. וכרגיל אני אוהבת להניח אותו גם בשקע של העין. נעבור לשימר הנוזלי, צריך לדעת איך לעבוד איתו. נקודות קטנות ולטפוח לאור באמצעות האצבעות. יוצר מין גלו כזה. אתן יכולות לראות כשאני מזיזה את מסובבת את הראש. נקסט, אייקוניק הוציאו צעית בקרם מהממת שיש לו שני צדדים. אחד זה הסטיק והשני זה מבריק. אני פשוט מורחת את זה ישירות על האפאף ואני אשתמש עכשיו בחלק השני שהוא המבריק. אני אניח קצת ואני אמרח עם האצבע. המוצר הבא שאני רוצה להראות לכם זה ברונזר והיילייטר.
זה במרקם משי, ולא יכולה להשתמש בו במסגרת הפנים, בגלל שהוא לא מת, אני אשתמש בו רק בעצמות על החיים. זה מוצר שהייתי משתמשת בו יותר לערב. האמת היא שכל המוצרים פה, כעיקרון, יודעים לשימוש בערב, אבל לא רק, כאילו, אם אנחנו רוצות טיפור שהוא גלמי ליום, בהחלט אני משתמשת בחלק ממוצרים גם ביום, כדי שהמפור שלי של היום לא יהיה כולו מט, שהוא יהיה קצת יותר פרשי וגלמי כזה. השלב הבא זה הסומק. כבר הראיתי לכם אותו בסרטון קודם. מניחה אותו על עצמות על החיים. השלב כמעט אחרון זה המסקרה. קיבלתי מסקרה חדשה, עוד לא ניסיתי אותה. זאת תהיה נסיעת בכורה שלה. בואו נראה. אוקיי, יש לה מברשת כזאת דקה שמונעת גושים. לא רע בכלל. טוב, תראו איזה מראה דרמטי היא עושה. אהבתי. וואו, והמברשת ממש נוחה, המריחה ממש נוחה. בהחלט מסקרה מומלצת. בשלב האחרון אני אסיים עם הפיקסר שלהם. הפיקסר שלהם זה לא רק פיקסר ששומר על עמידות האיפור, הוא גם עושה לי פיניש אחרון של גלו. אני מאוד ממליצה לשים אותו מעל מייקאפ שהוא מת. נגיד, אם התאפרתי בבוקר ובערב אני איזשהו אירוע ואני רוצה קצת לרענן, אז אני בהחלט משתמשת בו, ואתם תראו כבר איך. קודם כל, מנערת היטב. ומרחק. לא ממש מקרוב, נמצאים את עיניים, אז... לוקח לו קצת כמה שניות, חצי דקה, דקה, להתייבש. על הסרטיים ערכתי גלוס, לא שלהם. אז זה המראה הסופי. פרשי, גלמי, זוהר, מתאים ליום, מתאים לערב. כל אחת תיקח את זה לאן שהיא רוצה. מקווה שנהנתן. תרשמו לי בתגובות מה אתן חושבות. ביי.